באמצעות הפקודה RM ניתן למחוק קבצים. בואו נרשום RM, קיצור של Remove, רווח, ונרשום fafa.txt. כעת אפשר לראות שfafa.txt כבר לא קיים. כדי למחוק דירקטורי, ספרייה, יש לרשום RM, קיצור של Remove, מינוס R, ואת שם הספרייה, שם התיקייה, למשל Data 2. כעת אפשר לראות שדאטה 2, התיקייה דאטה 2 כבר לא קיימת.